שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-28 במאי 2016, שבת שלום כולם. אני מקווה שנפתח לכם יום שבת כיפי וטוב. בסך הכל יום שבת שיכול להיות מאוד נעים, שונה, אחר, ככה קצת מחוץ לקופסה. ירח בדלי היום במשושה לאורנוס, הכוכב ששולט בדלי, זווית יפה לאורנוס, זווית הרמונית, בסך הכל מתירה לנו להיות היום אנחנו, לעשות דברים שאולי לא היינו רגילים לעשות, קצת לחשוב מחוץ לקופסה, קצת להתנסות בדברים אחרים וחדשים. זה יום שבת שאנחנו יכולים באמת לחוות בו חוויות שאנחנו לא רגילים לחוות, ואני מתכוון מזה דווקא במובן הטוב של המילה. תרשו לעצמכם היום קצת לצאת מהקווים הרגילים שלכם ולחשוב מחוץ לקופסה, לעשות פעילויות שאולי לא הייתם עושים בדרך כלל, ולהתנסות בדברים חדשים. מה שכן, החל מהשעה 7-8 בערב, צריך הרבה יותר לשים לב למצב הרוח שלנו. יש היום מרובע למרס בלילה, בערב, ואנחנו יכולים להיות הרבה פחות סבלניים, הרבה יותר קצרים, להיכנס קצת לחיכוכים, להרגיש לא מרוצים רגשית. יש מצב סביר לסאטרדי נייט בלוז לקראת השבוע החדש, אז לשים את זה מאוד בפרופורציות ופשוט להמשיך, כמו שאמרתי בימים האחרונים, עם מה שצריך לעשות, ולשים את הרגש שלנו במקום, לשים את הרגש שלנו במקום. פשוט מאוד. הצמידות בין השמש לווסטה היא מדויקת היום, זה אומר שאנחנו ממוקדים, זה אומר שאנחנו יכולים לרוץ קדימה עם דברים שחשובים לנו בחיים, זה אומר שאם אנחנו עושים את זה, זה ישתלם לנו בהמשך הדרך. תזכרו שיש את המרובע המשתנה הגדול עכשיו בשמיים, זה יוצר אצלנו תחושות שחוסר היציבות בחיים שלנו הוא מתמשך, וזה קצת מעייף, ואנחנו כל הזמן נקראים בין הצורך ביציבות והאחריות שלנו מצד אחד לצורך שלנו בחופש וכיף מצד שני. אנחנו יכולים גם להרגיש עם הדיוק של אותו T-square בשמיים בין יופיטר לשבתאי לנפטון, ככה יכולים להתאפס לרגשות של קצת דכדוך, קצת חוסר ביטחון. עוד פעם לשים את כל הרגשות האלה במקום ופשוט להמשיך לעשות את מה שצריך לעשות. אז שתהיה לנו שבת נפלאה, ותודה רבה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.